אחר צהריים טובים לכולם. אני אציג את עצמי, ונועה ואבי יציגו את עצמם. אבל אני אתחיל במשהו טיפה יותר כללי. הסיבה שבאופן כללי, גם במדינת ישראל וגם בארצות אחרות, בכל פעם שמנסים לשכנע שטבעונות היא דרך שלא רק מבחינה מוסרית, אלא מבחינה בריאותית טובה יותר, משתמשים בספורטאים בתור דוגמנים. משתי סיבות. אחת, כי יש לא מעט ספורטאים שרוצים להזדהות עם ספורטאי אחר טבעוני וחוששים לעשות המעבר מתזונה רגילה לתזונה טבעונית, אז מקלים עליהם את החיים. והסיבה היותר משמעותית היא כי כל אחד מאיתנו פה, ובאופן כללי ספורטאים ברחבי העולם, מייצג עומס פעילות על הגוף גבוה באופן משמעותי מבן אדם רגיל, נורמטיבי. ואם כל אחד מאיתנו יכול להיות טבעוני ולעסוק בספורט לאורך הרבה מאוד זמן, אז כל אחד יכול. ואנחנו בעצם מורידים את התירוצים לכולם. וזו הסיבה העיקרית שאני חושב שיש בכלל פאנל ספורטאים, ויש בכל אתר של ארגון שמקדם טבעונות בישראל ובעולם, תראו שבכותרת איפשהו למעלה יש את המילה ספורטאים. כי הווליום של נפח הפעילות שלנו הוא פשוט הרבה הרבה יותר גדול. עכשיו, כמו שאתם רואים, אנחנו באים במגוון מינים, גדלים, ענפי ספורט, גילאים. אני במקום טוב באמצע, אני בן 42. נועה צעירה ממני ב-15 שנה, פחות או יותר. 27. כן, ב-15. ואבי מבוגר ממני ב-15 שנה. אז אנחנו מכסים הרבה מאוד גילאים. אנחנו בענפי ספורט שונים לחלוטין. אני רץ למרחקים מאוד ארוכים. אבי, כמו שאתם רואים, לא צריך להציג הרבה את הספורט שלו, אבל הוא יסביר בעצמו. אבל ספורט שעוסק בפיתוח, בכוח הרבה יותר. ונועה עוסקת בענף ספורט שהיא תסביר בעצמה גם, אבל שהרבה יותר רלוונטי בו הנושא של סיבולת, כוח מתפרץ, דברים בכיוון הזה. אז זה לא כל כך משנה איזה ספורט אנחנו עוסקים. אנחנו מכסים די את כל הסקאלה. כל אחד מאיתנו עוסק סדר גודל, תקנו אותי אם אני טועה, של 20 שעות בשבוע, או יותר, כן, אבל 20 שעות בשבוע ומעלה, כשאנחנו מתאמנים לתחרות חשובה, כשאנחנו בתקופת אימונים עמוסה. ועדיין, אנחנו עושים את זה. רוב האנשים היו, הייתי צריך להשתמש במשפט או במילה למרות שאנחנו טבעונים. אני הרבה יותר חושב שאנחנו יכולים לעשות את זה בזכות זה שאנחנו טבעונים. אבל זה המשותף להרבה מאוד ספורטאים. אנחנו עושים את זה כבר מספיק שנים ומספיק זמן, וזה עובד לכל אחד מאיתנו, לאו דווקא באותה דרך ספציפית שכל אחד מאיתנו מצא, וזה חלק ממה שנדבר עליו. אבל זה עובד לכל אחד מאיתנו, ואם זה עובד לכל אחד מאיתנו, זה עובד לכל אחד. רק בחודש האחרון אני חושב שהשתתפתי לפחות בחמישה אירועים שמקדמים טבעונות, ולא היה בהם שקף אחד של מה שקורה בבית מטבחיים או בלול או בכל דבר אחר, כי אני לא צריך להראות. כולם יודעים מה יש להם בצלחת ומאיפה זה הגיע. הם פשוט לא מסוגלים לראות את זה, יש להם מחסום של אי אפשר. אנחנו מורידים את המחסום. אנחנו מספרים במצגות מה אנחנו עושים ואיך זה יכול להיות. וברגע שאין את המחסום הזה, אז אפשר פתאום להבין מה יש לצלחת, כי אנחנו שמים אלטרנטיבה. וזה הדבר העיקרי שאני חושב שאנחנו מייצגים. אז זה ככה הקדמה כללית.
אני אציג ממש בקצרה את עצמי, אני אעביר את המיקרופון לנועה ולאבי. הכנו מראש כמה שאלות, כי בטח נורא חשוב לכם לדעת איך אנחנו משיגים חלבון. או ברזל, או סידן, ואם אנחנו לוקחים תוספים, כל הדברים האלה, כשאנחנו רגילים כל כך הרבה שנים. אז אנחנו... אז הכנו כמה שאלות מראש, שאנחנו פשוט רגילים ששואלים אותנו, וכל אחד מאיתנו ייתן את התשובה האישית שלו. ואחר כך נפתח את זה לעוד שאלות במסגרת הזמן שיש לנו. אז כך כמה מילים ממש בקצרה על עצמי. כמו שאמרתי, אני בן 42, נשוי 3 ילדים, בעבר הייתי סמנכ"ל בחברת הייטק מהגדולות בארץ. היום אני סוחר בשוק ההון. ואני אוהב מאוד לרוץ, אני רץ למרחקים מאוד מאוד ארוכים. המרוץ האחרון המשמעותי שעשיתי היה בשנה שעברה ביוון, מרוץ שנקרא ספרטתלון. מרוץ שנחשב מהקשים ביותר בעולם, ריצה מאתונה לספרטה, 246 קילומטר. כמעט 6 מרתונים ברצף, עם מגבלות זמן מאוד נוקשות. סיימתי אותו בקצת פחות מ-31 שעות, מקום 35 מתוך 400. תודה. וכדי בכלל להיות מוכן למרוץ כזה, הייתי צריך להכין את הגוף הרבה מאוד זמן, בהרבה מאוד אימונים, בהמון המון קילומטרים. יש לי קילומטראז' האימונים שלי הוא כמו של מכונית קטנה בעיר, הרבה יותר חסכונית בדלק. ולטבעונות עברתי לפני 5 שנים, בזכות נועה, האמת. נועה הכרתי מעולם הריצה, ובשלב מסוים היא העבירה לי את המצגת של גרי. עד אז אכלתי הכל. והמצגת הזאת שינתה לי משהו, בעיקר הראתה לי שיש אפשרות אחרת, כי עד אז לא יכולתי לראות את זה. וברגע שעשיתי את המעבר לטבעונות, מאוד נכנסתי לעומק. איך לעשות את זה נכון, איך זה יכול לעזור לי אפילו בספורט, איך אני יכול להתאמן יותר, איך אני יכול להתאמן יותר טוב. ומאז, משנה לשנה, יכול לי לעשות רק יותר דברים ולהגיע להישגים שלא חלמתי שאי פעם אני בכלל אגיע אליהם. אני ממשיך לרוץ, מחר אני ארוץ 45 קילומטר, מוחרתיים גם. אני צריך איפשהו לתכנן מה אני אוכל בין לבין, כדי שבין מחר למחרתיים הגוף שלי יוכל להתאושש מספיק מהאימון ולהמשיך להתאמן. ומה שאני אוכל מאוד מאוד משפיע על מה שאני יכול לעשות. אני מאוד אוהב את המצגות של דוקטור גרגר, שיציג פה יותר מאוחר היום. שמסביר למה בדיוק דברים מסוימים עובדים ועוזרים לנו להתאמן יותר. כל שבוע אני רואה את כל הדברים שהוא מציג ואת כל החידושים, ואני ממליץ לכולם לעשות את זה. אז אני מאוד אוהב את מה שאני עושה גם בתחום הספורט וגם בתחום התזונה, ולכן אני עוסק בהם כעיסוק נוסף. אני גם מכין אנשים לאירועי ריצה, מרתונים ומעלה, וגם בתחום התזונה לספורטאים ובכלל. זהו, אני אעביר לנועה. תודה. אז אני אציג את עצמי ואת הספורט שאני עוסקת בו. אני אספר איך התחלתי לעסוק בספורט הזה ועל המעבר שלי לטבעונות. אז סוף שבוע אחד, לפני בערך 5 שנים, ישבתי במטבח של ההורים וקראתי עיתון. הייתי אז חיילת, ספורטאית מצטיינת בריצה וברכיבה על סוסים. ובכתבה בעיתון הייתה אודות ספורטאית גרמניה, אלופת העולם, בענף אולימפי שאף פעם לא שמעתי עליו לפני כן. הענף נקרא מודרן פנטתלון, או בעברית קרב 5 מודרני.
בכתבה הסבירו שהענף משלב חמישה מקצועות ספורט, ריצה, שחייה, רכיבה על סוסים, סייף וירי. וכשקראתי את זה משהו ככה ניצת בי, ממש התרגשתי לקרוא על ענף שמשלבת שתי האהבות הגדולות שלי, את הריצה ואת הרכיבה על סוסים, וצעקתי לאמא, אמא, מצאתי את הענף שאני רוצה להתחרות בו, אני רוצה להגיע לאולימפיאדה. עכשיו הייתי כבר בת כמעט 22, מעולם לא יריתי באקדח לפני כן, לא סייפתי, לא שחיתי חתירה, ככה שהחלום החדש שלי היה בהחלט שפתני ורחוק מהישג, זאת אומרת, אני חושבת שחלומות הם תמיד קצת ככה, זאת אומרת, אם ילדה קטנה רוצה להיות אסטרונאוטית, או אם בחור בן 70 רוצה ללמוד ללכת על חבל, או רופא בן 30 רוצה למצוא תרופה למחלת הסרטן, אז זה תמיד קצת מוגזם ושפתני. אז יצאתי למסע והתחלתי לחפש אחר קבוצה או מאמן של קו 5 בישראל, והתאכזבתי לגלות שלא רק שאין קבוצה ולא רק שאין מאמן, אין גם התאחדות או איגוד שמרכזים את הענף בארץ, ובעצם אין אף אחד שמתאמן בענף או יכול להעביר לי ידע בנושא. אבל זה לא שינה לי, הייתי מאוד נחושה והתחלתי לחפש אחר מאמנים וקבוצות בשלושת הענפים שעוד לא התאמנתי בהם, בשחייה, בירי ובסייף. אריאל פה עזר לי בשלב הזה של הדרך. והתחלתי להתאמן עם הקבוצות ועם המאמנים הטובים בארץ. ואומנם למאמנים היה הרבה ידע, כל מאמן בענף שלו, אבל לא היה להם ידע או ניסיון קודם בקרב 5. והתחלתי לחקור בעצמי, לראות תחרויות באינטרנט, לקרוא את החוקה, לעקוב אחרי דירוג ותוצאות וניקוד. ולאט לאט צברתי ידע, יצרתי קשר עם ספורטאים וספורטאיות של קרב 5 אחרים בעולם, יצרתי קשר עם מאמן קרב 5, ונסעתי למחנה אימונים ראשון, וככה לאט לאט העברתי את הידע שרכשתי גם למאמנים שלי, וככה התחלנו להתאמן בענף במלוא המרץ, ועד היום אני מתאמנת כשלושה אימונים ביום, משהו כמו 17 אימונים בשבוע, שזה 32 שעות נטו שבועיות, לא כולל נסיעות והתארגנויות שהם עוד זמן רב. והיום אני מתחרה בתחרויות בינלאומיות הגדולות בעולם, בסבב העולמי, באליפות אירופה, באליפות עולם. ואני מאוד גאה להיות הראשונה שמייצגת את ישראל בתחרויות האלה. ממש מרגש אותי לפעמים לראות את דגל ישראל ככה לצד הדגלים האחרים, בידיעה שהוא שם בזכותי. תודה רגע. ואתם יודעים, בדרך כלל מי שיושב על הבמה ומדבר, זה אנשים שהגשימו חלומות, זה אנשים שלקחו אתגר, אם זה 246 קילומטר, או סי ישראל בהרמת כוח, ויכולו לו, אנשים שהשקיעו את המאמצים ואת הזמן שלהם ונתנו מעצמם והצליחו. ובימים אלה נסגרת הרשימה של הספורטאים שתיכנס לאולימפיאדה טריו, 36 נשים, 36 גברים, ואני לא ברשימה הזאת. ואם אני מאוכזבת, אם אני עצובה, בכלל לא, זאת אומרת, ברור שכן,
אבל היום שאני מסתכלת על הדרך שעברתי, אני מבינה שבעצם הספורט והמעבר לטבעונות הם ממש שינויים שלי, הם המתנות שקיבלתי בדרך. אני אפרט באיזה אופן. כשהייתי צעירה, כשהייתי נערה, לפני שעברתי לתזונה טבעונית ולפני שהתחלתי לעסוק בספורט, אז לא אהבתי את עצמי כל כך. לא אהבתי את הגוף שלי, התזונה שלי הייתה לקויה, הייתי לא אוכלת ימים שלמים, ואז בסוף היום מורעבת, טורפת את כל מה שיש במקרר, הייתי אוכלת הרבה מוצרי חלב. בעקבות זאת היו לי בעיות קשב וריכוז קשות, היו לי בעיות שינה, לא הצלחתי לישון טוב בלילה. בעקבות זאת היו לי הרבה מצבי רוח, הייתי בוכה הרבה, לפעמים בלי לדעת אפילו למה, ואחר כך אוכלת אוכל מנחם כדי שיפצה, ואוכל עוד פחות בריא, ואז מנסה לא לאכול כדי לא להשמין, וזה היה מין מעגל כזה, מין מלכודת, שהיה מאוד מאוד קשה לצאת ממנה. ואני מרגישה והספורט והטבעונות הם ממש פרצו את המעגל הזה. כשהחלטתי שאני לא רוצה יותר לקחת חלק בתעשיית המזון המזעזעת של מן החי, אז העלה את הביטחון העצמי שלי, וכשרציתי להעלות את הביצועים שלי בספורט, אז התחלתי לאכול תזונה טובה יותר, תזונה צמחית וטבעית ו... דיירות לא ליפול. תזונה צמחית וטבעית וטריה ובריאה יותר. והתחלתי לחלק את התזונה נכון יותר על פני היום, לפני האימונים ובין האימונים ואחרי האימונים. ואז הריכוז שלי השתפר, והבעיות שינה נעלמו, והמצב רוח נהיה טוב יותר. וכמובן שהביצועים הספורטיביים השתפרו, גם הבדיקות דם השתפרו. ונכנסתי למעגל הפוך, למין מעגל קסמים כזה. אז היום, אז בעצם השקעתי את כל הזמן שלי והמאמצים שלי, ואני עדיין בתוך הספורט ונותנת מעצמי. וכמו ספורטאים, קיוויתי להגיע לדובדבן שבקצפת, אבל אני מרגישה שבעצם זכיתי בעוגה כולה, כי הספורט נתן לי להכיר אנשים מדהימים, וספורטאים אלופים, ולטוס בעולם ולראות מקומות ולרכוש חברים בכל העולם. ובעיקר אני מרגישה היום שאני בריאה יותר, ושאני כל הקריירה שלי לא נפצעתי, ושאני באמת נהנית יום יום מהאימונים, גם מהקשים מביניהם, ואני פה כי אני מאחלת את זה לכולם. אבי יציג את עצמו גם. ערב טוב לכולם. אני אנסה להיות קצר יותר, טיפה. אין לנו הרבה זמן, יותר חשוב השאלות והתשובות כמובן. נולדתי בשנת 60 למשפחה של... משפחה דתית מאוד, אבא שלי רב, עדיין. הוא היה רב איתי בעיקר, אבל רב גם באופן כללי. הוא היה גם שוחט הרבה תרנגולות. למרות זאת, הוא זה שהכניס בי את אהבת בעלי חיים, והוא חשב שעדיף שהוא יעשה את העבודה של השחיטה מאשר מישהו אחר שלא כל כך יתייחס למסכנים האלה. לא היה מסוגל ממש לעשות שחיטה על כבשים או דברים יותר גדולים, זה היה קשה לו.
ואני חושב מזה גם לקחתי הרבה. בגיל 13 ניסיתי להיות צמחוני, זה היה ב-73, מודעות לא הייתה, לא רק שלא הייתה מודעות, הייתה יותר התנהגות נגד ההזויים האלה שלא רוצים לאכול בשר. בגיל 20, כאשר הייתי חופשי לגמרי לעשות מה שרציתי, אז עברתי לצמחונות. לאחר מכן, 4 שנים יותר מאוחר, אז אחרי תובנות חדשות כמובן, הפסקתי לאכול בשר, לאכול ביצים ומוצרי חלב. ספורט אצלי התחיל בגיל 16 בערך. התגוררתי במדינה קצת אנטישמית דאז, אולי היום יותר, צרפת, ובריונים לא ממש עשו לי טוב. אז חיפשתי משהו לעשות כדי קצת יותר להתחזק, קצת יותר להראות שאני גם יכול להתמודד. בסוף הבריונים עזבו אותי והמשכתי הלאה. לאחר מכן עברתי לארץ, זה היה ב-2001. פתחתי חדר כושר והבנתי שאם אני רוצה לעודד את הילדים שהתאמנו אצלי, אז אני צריך גם לתת דוגמה. אז התעניינתי במה שנקרא רמת כוח, פאורליפטינג באנגלית, והתחלתי להתאמן לקראת התחרויות, וככה הלאה שהתגלגל עד שאני השגתי את השיא הישראלי, בקטגוריה שלי כמובן, והמשכתי עם תארים נוספים, אלוף ישראל וכך הלאה. אני לא ממש מחפש להיות בצמרת של המקצוע, אני יותר מתנהג בזה כאוהב, חובב פאורליפטינג, אבל בגלל הגיל שלי אז אפשר לראות שלמעשה לא נשארו הרבה אנשים, ואני נותר לבד או עם עוד 2-3 לא יותר בתחום, וכמובן משיג את התואר האליפות. מבחינת טבעונות, זה דבר שהיה מובן מאליו בשבילי. אהבתי חיות מגיל 0, ולא יכולתי להשלים עם זה שהייתי אוכל אותם, אם אני אוהב אותם. לכן הפסקתי לאכול בעלי חיים, ולאחר מכן כמובן מוצרים של בעלי חיים כמו חלב וביצים. לא רק שזה לא הפריע לי לספורט, זה דווקא דחף אותי קדימה, ועברתי להיות הרבה יותר חזק עם ביצועים הרבה יותר משמעותיים כאשר הייתי טבעוני, ולכן עם שאלה שתמיד באה לעניין, באה לדיון, שאם הייתי חזק יותר לפני שעברתי לטבעונות, אז לא, הייתי פחות חזק, וכשעברתי לטבעונות המשכתי את הדרך ונהייתי יותר חזק ויותר עם יכולות יותר גדולות. זה בעיקר. אז אחד הדברים שתמיד אני שונא את אריאל, למה? כי תמיד עונה לשאלות לפניי, ואין לי הרבה מה להגיד, אז בזה אני מסיים. תודה רבה. שאלות בבקשה. טוב, ככה, מה שנעשה, אני הכנתי 4 שאלות שבדרך כלל שואלים אותנו. אחד, מה אנחנו אוכלים? אוקיי? זה בא בכל מיני ורסיות, מה התפריט, מה לפני אימון, מה אחרי אימון, מה זה. אז תכף ננסה לתת לכם את הגרסה המאוד פשוטה של מה אנחנו אוכלים. אנחנו יודעים מה אנחנו לא, אבל ננסה להתמקד מה אנחנו כן. 2, זה מאיפה אנחנו משיגים את ה... אוקיי? אז אני אנסח אותה בצורה קצת אחרת. מאיפה אנחנו יודעים שלא חסר לנו כלום? אוקיי? כי אנחנו צריכים כל כך הרבה דברים, למה דווקא נטפלים לחלבון? יש עוד הרבה מאוד דברים שהגוף צריך, אז איך אנחנו יודעים שלא חסר לנו שום דבר? למרות נפח הפעילות הדי גדול שאנחנו עושים, עסקים בו. הדבר השלישי זה תמיד שואלים אותנו על תוספי תזונה. איך אנחנו משלימים דברים, במה אנחנו מתמקדים, מתי, כמה, למה בכלל, אם.
והדבר האחרון, אם למדנו משהו בשנה האחרונה, כי אנחנו, מי שעוסק בספורט, הרבה פעמים מנסה לדעת יותר על התחום שעוסק בו, או על התחום המקצועי, אבל לפעמים גם על איך התזונה או כל דבר אחר יכול לעזור לו בספורט, אז אם הסכלנו במשהו בשנה האחרונה, באופן כללי, אולי בהקשר של דוקטור גרגר או בכלל. זה ארבעת הדברים הגדולים, אם יהיו עוד שאלות נשמח כמובן לענות. אז נתחיל במה אנחנו אוכלים, אוקיי? כי טבעונות מגדירה רק מה אנחנו לא אוכלים. ואפשר לקחת טבעונות להרבה מאוד דרכים, חלקן ממש ממש לא בריאות. טבעונות ממש לא חייבת להיות דרך בריאה. יש הרבה ג'אנק טבעוני. ואם אני אתן לכם את הגרסה הפשוטה, כי נשאלתי בדיוק את אותה שאלה לפני חודש בערך בכיסא הזה, בפאנל שהיה אז, אמרתי, אוקיי, אתם רוצים לשמוע את גרסת ה-10 שניות או את גרסת ה-3 ימים? גרסת ה-10 שניות, זה שאני אוכל בעיקר ירקות ופירות. 90-100% מהתזונה היומיומית שלי זה ירקות ופירות. איזה שטעימים לי, כמה, כל עוד אני רעב, איזה אולי בדיוק, כמה שיותר מגוון בעיקר. כולם מכירים את החמישה צבעים, זה לא דווקא חייב להיות חמישה צבעים, הרעיון הוא שהמגוון מוסיף, ולא רק משהו ספציפי, כי כל ירק או פרי חזק קצת יותר במשהו אחר. וכמה שנאכל יותר מגוון, יש לנו יותר סיכוי לחסות הרבה מאוד דברים שהגוף צריך. יש ניואנסים של לפני אימון, אחרי אימון, לפני תחרות, אחרי תחרות. בגדול, בימים יותר עמוסים, זה יהיה יותר סביב הפירות, כי אני צריך הרבה גליקוגן לשרירים, אני צריך יותר דלק. במה שקצת בהכנה לאימון ובמה שקורה מיד אחרי האימון. אבל אם יש משהו שיעזור לי יותר ויעזור יותר לגוף לספוג את האימון, זה דווקא ירקות, ובדגש של עלים ירוקים במגוון גדול. וזה 90 עד לפעמים 100% ממה שאני אוכל. זה התזונה הכי פשוטה שיש, הכי פחות דורשת התעסקות, הכי קל למצוא אותה בכל מקום בעולם. כשאני מגיע למקומות בעולם, אם זה אצל קרובי משפחה שנורא נלחצים מהמוזר הזה שמגיע ולא יודעים מה הוא אוכל, אני תמיד שואל אם הם שמעו על ירקן, ואם הם שמעו על ההמצאה המדהימה הזאת, אז אני אומר, אז אני מסודר, כי אני יכול למצוא את זה כל מה שאני צריך. היא גם ברוב המקרים הכי זולה. ואותי זה מחזיק שנים בצורה הכי טובה. כמה שאני יותר אתרחק מזה, ואני אתחיל להוסיף מוצרים מעובדים וכו', אני ארגיש את זה על הגוף שלי. כמה שאני יותר ילך לכיוון הירקות פירות, אני אוכל להתאמין יותר טוב. זה עד כדי כך, בסופו של דבר, פשוט. עכשיו תמיד שואלים, אורגני לא אורגני, חי מבושל. יש לי העדפות בתחומים האלה, אבל זה לא 0 או 1. אני אעדיף אורגני אם אפשר, אבל אם זה לא זמין, אם זה יקר, אז אין לי בעיה לאכול, לא. רוב הדברים אני מעדיף לא מבושלים, אבל יש דברים שיותר קל לי לאכול אותם מבושלים, אז אני אוכל אותם ככה. אבל זה לא מאוד עקרוני. יש דברים שאני יותר מקפיד עליהם, דברים שהם יותר עם ויטמינים, אני אקפיד פחות לבשל אותם, כי חלק מהויטמינים פשוט ימותו. אבל בגדול, זה פשוט לאכול מגוון גדול של ירקות ופירות כשאני רעב. זהו. זה הכל. וכל מה שצריך. יש שם את החלבון, יש שם את הסידן, יש שם את האומגה 3,
יש שם הכל. תאכלו פשוט מספיק כשאתם רעבים ומגוון. זהו. זו הגרסה הפשוטה, אוקיי? נעביר לנו. אותה שם. כן, פחות או יותר אותו דבר. מבחינתי האוכל הוא צריך להיות פחות מעובד, יותר לבסיס. אבל לעומת אריאל, אני אוכל פחות ירקות, פחות פירות. אני צריך כמויות של אוכל, וללעוס כמות כזאת, אני ממש, אין לי את החשק ואין לי את הזמן, וגם לא צריך. אז אני יותר ניזון מקטניות, אורז, דברים כאלה, דגנים למיניהם. אפילו טחינה בשפע, יחסית. וכן, דבר שמתחבר מאוד למה שהוא אומר, אם אני לא אוכל ירקות, וזה קורה לי מדי פעם, יומיים, שלושה, אני יורד במשקל. אם אני כן אוכל ירקות, באופן כלל אני לפחות מחזיק, מתחזק את המשקל או אפילו עולה. אז זה ממש מבחינתנו חשוב מאוד לדאוג לירקות, פירות אפילו, אבל ירקות במיוחד עלים למיניהם, שהם עושים את העבודה הנסתרת, בואו נגיד. חלבון זה נחמד, אבל זה לא העיקר. ותמיד אני נשאל איפה החלבון, איפה החלבון. אז אני אומר ואני עונה, אני לא מתייחס. החלבון הוא לא, הוא לא כזה חשוב מבחינתי שאני צריך להתעסק עם זה באופן קבוע. אני יותר דואג לקלוריות, כמות הקלוריות שאני צריך, גיוון של מזונות. החלבון תמיד שם ותמיד, אפילו לפעמים, בכמות מעבר למה שצריך. אז אפילו בשביל מישהו שמתעסק עם ספורט כוח, שכביכול אנחנו צריכים מסת שריר גדולה מאוד, אנחנו מגיעים למה שצריך בלי להתעסק יותר מדי עם החלבון. הדגש, אני חוזר על זה, הדגש שהוא צריך להיות מבחינתי זה גיוון ומזונות בסיסיים. מזונות מעובדים, אפילו שמן, לא נכנס לי בתפריט, סוכר ממש לא. ומי שרוצה לשמור על הבריאות, אז אני חושב על העקרונות. בנוסף לזה, אני אוסיף, מי שעוסק בספורט, פיתוח גוף או אחר, אז יכול להיות שמבחינת תוספים הוא יצטרך בתוסף חלבון. מהסיבה האחת פשוטה שהוא כנראה אם הוא מתחרה, נוטל גם בחומרים אסורים. והחומרים האלה דורשים סינתזה, סינתזה זה ייצור מסת שריר מאוד מהירה ומאוד גבוהה, לכן החלבון לא יספיק, החלבון במזון באופן טבעי לא יספיק, והוא יצטרך בתוסף. זה לא מה שאני עושה, ומי שמתעניין אז הוא כנראה יצטרך לדבר עם מישהו שיותר יודע. לגבי הפיתוח גוף עם חומרים אסורים. זה בעיקר, כמובן לשתות הרבה מים, זה דבר שלפעמים אנחנו שוכחים, ובלי מים התהליכים של העיכול לא ממש מתבצעים כראוי, וצריך לדאוג לזה גם כן. הדבר הנוסף, מבחינת תוספים, התוסף שאני נוטל היחיד זה B12, ולא מתעסק עם משהו אחר, אלא כמובן אם אני חושב שחסר משהו, אני עושה בדיקות דם וכן חסר משהו, עד עכשיו לא היה. אבל כטבעוני אחראי, אז אני כן עושה בדיקות פעם בשנה או משהו כזה ובודק. לא היה מקרה של חוסר כלשהו, אולי אז, לפני כמה שנים כשהגעתי לארצות הברית, לא ממש הייתי מודע ל-B12, אז ה-B12 שלי היה נמוך, אמנם לא ברמה קריטית, וזה היה כבר 20 שנה שהייתי טבעוני, וב-12 לא היה ממש דבר שחסר לגמרי. אז למרות הכל, אני ממליץ כמובן ליטול את התוסף הזה למי שטבעוני, לא לחפש צרות, ואחר כך אנחנו כולנו מצטער. זה בעיקר, זהו. כן.
למה אני לא צורך שמן? כי שמן זה מעובד למעשה. אולי שמן זית מדי פעם, אבל אני מכליל את השמן באופן כללי, כל שמן אחר כמעט, כחומר מעובד ולא לא, הוא מיותר. גם אני לא חושב שלהוציא בכוח חומר ממוצר כלשהו, מזון כלשהו, זה דבר בריא. אנחנו צריכים אולי לאכול את כל ה, את כל הגרעין, את כל ה, לא יודע מה, מאיפה זה, זה יבוא, תירס או אחר. זה דעתי, אני לא אומר שזה מה שכולכם צריכים לעשות, אני רק אומר, זה מבחינתי, זה הניסיון שלי. וגם שאני אוכל מספיק אוכל, לא ליצור שומנים בנוסף. זה מה שאני יכול לומר. עכשיו, שוב, דבר נוסף שאני רוצה להגיד, הניסיון שלי עם האוכל ועם הטבעונות וכל השאר, זה לא אומר שזה יהיה אותה חוויה לכולם. כל אחד צריך להחליט לעצמו מה הוא רוצה לעשות ומה, איך הוא מרגיש ואיך לקייל את התזונה שלו. הניסיון שלי הוא סיפור שלי ורק שלי, אז אני לא יכול להחליט ולהגיד זה ככה צריך להיות. אבל זה מה שאני עושה. אני צורך כל המגוון של המזונות בצורה הטבעית שלהם, אלא אולי לפעמים צריך לעשות קליעה קלה או משהו כזה, או להשרות אותם, אבל חוץ מזה אני לא צורך תרכיזים, שזה גם שמנים. כמה שצריך. מגוון מזונות, כל עוד אני רעב, אני אוכל. זה יהיה חלק מהמזון שלי יומית, אולי 40-50 גרם ביום בערך, זה מה שיוצא. כן, בטח שאפשר. אני אשמח אבל רגע להגיד מה אני אוכלת לפני, אין לי הרבה מה להוסיף, כי הם אריאל ואבי די אמרו הכל, אבל אני מרגישה שאני קצת השילוב של ביניהם, הדגש הוא על פירות וירקות, אני כן אוכלת דגנים מלאים וקטניות, וחזרה כמובן על עניין הפחות מזון מעובד, הרבה מזון בצורה הטבעית שלו. השינוי היחיד שאני רוצה שאולי יכולה לשים עליו את האצבע, אני לאחרונה שמה דגש על חומצות שומן חיוניות, על זרעים ואגוזים וטחינה ואבוקדו. אני מרגישה שיש בזה הרבה איכויות מבחינת המוח, מבחינת היכולת של הריכוז שלי, ואלו דברים שאני גם ככה נהנית לנשנש לאורך היום, ואני מוצאת את זה מאוד יעיל למקומות בספורט שאני צריכה כושר, יכולת ריכוז הרבה יותר גבוהה, כמו בירי או בסייף, שהספורט הוא לא רק על, הוא, כמובן בכל ענפי הספורט יש אלמנט מנטלי, אבל אני מרגישה שבענפים שהאלמנט המנטלי מוגבר. בחזרה לשאלה שלך. אבל אין בעיה, אנחנו... כן, היה לי ברור שנגיע לזה, אני אחזור על השאלה, שאלו אותי לגבי הרכיבה על סוסים ואיך היא מסתדרת עם הטבעונות, אני בטוחה שזאת שאלה שתעלה. אני רק אגיד מלפני שזה לא נושא הכנס, זאת אומרת אנחנו פה לדבר על איכויות הבריאות של הטבעונות, אבל אני אענה לשאלתך ונראה לי שבזה נסגור את העניין. אני כן רואה ברכיבה נושא מאוד בעייתי ומורכב. אני חושבת שבניגוד לחיות המשק או בתעשיות המזון, הסוסים זוכים ליחס שונה בתכלית. הם מקשיבים לצרכים שלהם, מאכילים אותם טוב, אוהבים אותם, אכפת לנו מהם. אנחנו על מנת לרכב על סוס חייבים ליצור איתו תקשורת
טובה של, איך אני אגיד את זה, של, שאנחנו סומכים אחד על השני, שאנחנו מאמינים אחד בשני. כמובן שאפשר לעשות את זה בדרכים אלימות, אפשר גם לא, אפשר ליצור תקשורת מספיק טובה עם הסוסים שהיא בדרכים נעימות של שיתוף פעולה. אני חושבת שבכל תהליך של גידול בעלי חיים, חיות בית, יש בעייתיות שהם לא חופשיים לעשות כרצונם, לכלבים, חתולים, חיות שלקחנו לחסותנו. ושוב, אני אומרת, יש מן הבעייתיות, זה לא נושא נקי, אני מתמודדת איתו הרבה ביום-יום שלי, וזו דילמה שמעסיקה אותי, אני מהצד שלי רק מנסה שהתנאים של הסוסים יהיו כאלה, שאני מרגישה שיש פה give and take, שהמקום הוא לא רק ניצול של הסוס, אלא שיתוף פעולה. כן, שאלות על מה שאנחנו אוכלים? זה היה האחרונה. דיברת על עלים ירוקים ועל איך שזה עוזר לך באימונים. אתה יכול לפרט את זה עכשיו? כן. השאלה הייתה על עלים ירוקים בתזונה היומית. אז ככה, אני אתן טיפונת הקדמה. כשדרגו את כל המזונות הקיימים בעולם, לפי כמות מרכיבים שיש בהם ליחסית לכמות הקלוריות שיש בהם והגדירו את זה בתור ערך שנקרא צפיפות תזונתית, בעצם בדיוק ההפך, אנחנו כולנו מכירים את המושג אולי של קלוריה ריקה, אז קחו את ההפך של זה, כמה שיותר מרכיבים תזונתית פר קלוריה. העלים הירוקים יצאו בתור קבוצה, קבוצה הכי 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 בריאה וגם בפער מטורף מהקבוצה הבאה אחר כך. עכשיו כולנו, או לפחות חלקנו, גדל על פופאי, אני לא יודע אם אתם זוכרים, אבל יש בזה משהו די גדול. ואם תיקחו, יש עלים ירוקים יותר מציינים מאחרים, אבל בגדול, פטרוזיליה, כוסברה, בזיליקום, שמיר, קייל, רוקט, הרוגולה, ורשימה די ארוכה, שכל מיני מאכלי עדות גם די קצת מכירים אותם, ירוקים שהתימנים אוכלים בשבת, טבולה, רוטב פסטו, בגרסה המתקדמת של המאה ה-21 זה כבר נהיה שייקים ירוקים ודברים כאלה, אבל זה לא משהו זר, מי שהגיע לפה במעבר בדרך דרך שוק התקווה יראה דוכנים שלמים רק של הדברים האלה, זה לא המצאה, זה קיים בכל שוק ובכל חנות ירקות, והקבוצה הזאת היא פשוט כל כך מרוכבת בברזל, בכמויות מטורפות פשוט, בוויטמין C, בוויטמין K, בוויטמין A, והיא משפיעה על עוד הרבה מאוד תהליכים אחרים בגוף. עכשיו, אני לפני, לכולם מותר לאכול אותה, אוקיי? לא רק לטבעונים, אבל עד שלא עברתי לטבעונות, לא הכרתי, זה לא היה חלק מהתזונה שלי, חוץ מזה קישוט בצלחת. והיום, אם יש משהו שאני מקפיד עליו במיוחד, שאני בעומס אימונים גבוה, זה לאכול יותר מהקבוצה הזאת, כי היא עוזרת לגוף בכל כך הרבה תהליכים. איך אוכלים מזה הרבה? שייקים, סלט, פסטו. בגדול, זאת אומרת, בגדול לוקחים הר של בזיליקום, נהיה ככה פסטו, אם טוחנים אותו. וזה משהו שתמיד יחכה לי בסוף האימון, זה מאוד עוזר לגוף לנקות את כל הדלקות ואת כל הפסולת וכו'. איזה עלים לאכול? איזה שטעימים לכם. איזה שתוכלו לאכול אותם ברמה היומיומית. מה שתוכלו פעם אחת לא יעשה שום שינוי. מה שתעשו איזה מבצע לא יעשה כלום. מה שתוכלו כל יום יעשה המון. תעברו פה בשוק בדרך חזרה, ת,
תמצאו ב3 שקלים לצרור או 4 גג, הרבה מאוד בריאות שאתם יכולים לקחת. וזה הקבוצה שמבחינתי היא מזון העל, שאני מאוד מאוד מתמקד בה ומנסה לשלב אותה פשוט כמה שיותר בתזונה היומיומית שלי, ובמיוחד, במיוחד, שאני מתאמן יותר. זה התשובה שלי. מסמנים לי שאנחנו סיימנו, נכון? תודה רבה.